והבנתי, אני יכול להבין למה בכניסה, כשיש אזעקה ויש לחץ ורצים וזה, אבל למה ביציאה? כלומר, למה חשבת שם שיש בעיה? נכון, אז אני חושב שהאזעקות דווקא האיראניות הם מה שהדליקו את הנושא. אוקיי. זה גם תחילת שנת הלימודים שלנו וגם איזושהי סיטואציה שבה אני יושב עם הילדים ואנחנו שומעים פיצוץ אחרי פיצוץ אחרי פיצוץ במרחב המוגן שזה הסלון אצלנו, כי הם באמת רועדים, אהה. ו... ומבין שכאילו אנחנו באמת לא יודעים מבום לבום אם זה הסוף או לא, האם זה באמת הסוף. והבנה שיש פה איזשהו בור או איזשהו סיטואציה שאנחנו כאילו ממשיכים לדרכנו. התחושה שלי הייתה לא טובה, Mhm. נכון? אוקיי, כבר אין לנו סכנה, הסכנה עברה, ודורשים, אומרים לנו, תחזרו לשגרה, הכל בסדר. יש אצלנו איזשהו מועקה או איזשהו בלבול שאנחנו לא כל כך יודעים איך להתמודד איתו, Mhm. אה, טראומה שאנחנו מתחילים לצבור. כן. הכיוון הכללי שלך ל... לנסות כאילו לפצח את זה. אז דעת המוצא היא שיש לזה פתרון טיפולי, פסיכולוגי, אוקיי. ואני מחפש איך עיצוב יכול לתרום לטיפול הזה. אז עיצוב דרך אובייקט או עיצוב דרך איזושהי חוויה חושית, אינטראקטיבית? בשלב הזה הכל עדיין פתוח. הבנתי. שאלה 3. אז האם זה כולל, הפתרון שלך כולל איזשהו תהליך למידה או איזשהו תהליך הסתגלות מקדים? אה, נכון. נכון מאוד. השאלה שלך היא גם התשובה. אוקיי. בעצם ההבנה היא שאנחנו באיזשהו אירוע מתמשך, Mhm. אנחנו לא מתחילים מריק, Mhm. והפתרון שאני מציע הוא הכנה על סמך העבר אהה. לקראת העתיד. הבנתי. אז יש פה איזשהו עכשיו, האם תהליך זה יהיה, למידה. נכון, האם זה סדנה, אירוע, תוצר פיזי, מוצר פיזי, זה באמת שאלה טובה. האם התהליך שכל אחד בעצם עובר הוא תהליך שהוא איכשהו קשור אליו באופן אישי, לחוויות שלו, תהליך סובייקטיבי, או שזה יכול להיות גם תהליך ציבורי לאומי, כלומר שמין איזשהו מין נוהל כזה שאפשר להנחיל אותו לכלל. אז דעתי אישית היא שזה מתחיל ממני Mhm. וממשיך למשפחה שלי והמעגלים גדלים. וכמובן חוסן במשפט אחד זה צמיחה ממשבר, אז גם הפתרון, גם הטיפול הוא יהיה במין אדוות כאלה של צמיחה וגדילה. אני חושב שאתה שואל שאלה טובה על איך מעבירים, איך זה יכול להתפתח או איך זה יכול לעבור הלאה, אם זה מתחיל מלמטה ותופס תאוצה או כהוראה וכמשימה. אוקיי. אה, אוקיי. טוב, אז אנחנו כרגע כן. בשלב השאלות. מהמם. שאלה 5, כמה זמן אה, אמור לקחת התהליך הזה? כלומר, כמה זמן אמורה לקחת היציאה מהמרחב המוגן? זה בעצם תהליך שמתחיל מרגע שנכנסים למרחב המוגן, או זה תהליך שמתחיל מרגע היציאה מהמרחב המוגן? אז התהליך הטיפולי הוא קצת כמו יוגה או נשימות או מיינדפולנס והוא קורה כל הזמן. גם בלי אזעקה. בלי אזעקה. אוקיי. המודעות אליו מתגברת בשלב האזעקה, אהה. שהוא באמת, אחרי 10 דקות אני יכול לחזור לשגרה, כי יש לי את ה10 דקות האלה להכין את עצמי מנטלית, אהה. חזרה לשגרה. אוקיי. תודה. כן. שאלה 6, האם ניתן לבדוק את התהליך הזה תיאורטית גם בלי אזעקת אמת? אז הנשוא מחקר היחיד בינתיים עד עכשיו הוא אני וקצת מהמשפחה שלי שגנבתי. אוקיי. אבל אין לי ספק שצריך לעבור כמה אזעקות, ומהזעקה להזעקה אתה יותר ויותר מודע גם ליציאה, לסכנה שאתה צריך כן, האזעקה היא לא הסכנה, האזעקה היא הגנה.
אוקיי. וברגע שאתה מבין שהאזעקה היא הגנה, אז אתה מתחיל להתייחס אליה ככזאת. 10 דקות, פיקוד העורף הנחה 10 דקות, כי זה הזמן הסטטיסטי עד שכל מבחינת השברים הרציפים. נופלים מהאוויר. נכון. כן. 10 דקות זה גם הזמן שבו הגוף שלנו יודע להתמודד עם סטרס טוב, אוקיי. לפני שהוא מתחיל להיפגע. שאלה הבאה, האם החוויה היא, היא דרך חפצים אישיים, או חוויות חושיות אישיות, או שאפשר לספק אולי איזושהי ערכה, שאתה יכול להכין ולהפיץ אותה, כמו ערכות אב"ח או כל מיני כאלה? ואני נלחם באינסטינקט שלי שאומר לא לייצר עוד חפצים. לא לייצר חפצים. אני קצת חוזר לנסות לפתור את זה דרך חושים, מהמם. ואז יכול להיות יהיה חפץ בלי שם. אוקיי. כן, כרגע אני תקוע עם קופסת נסורת. אוקיי. כן. מהמם. מה קורה במידה ויש מספר אזעקות, בלי מספיק זמן בין לבין? כן. אז כמה משברים אני יכול לחוות ולהמשיך לגדול מהם, זו שאלה טובה. אוקיי. מה כן כרגע? נכון, מה יש כרגע? נכון, נכון. אז נקודת המוצא או ההשראה שלי הייתה שעצים מדברים על תקשורת בין עצים. אוקיי. אז משם נזרקתי לייצר הערקה או איזושהי תקשורת עם נסורת. במושג נוסף שנקרא זה גראונדינג, כן? כאילו אני לקחתי את העץ כחומר הערקה, אבל אני בעצם אה, מנקה את עצמי בעצם מכל הסטרס או מכל בלגן שיש, ומגיע לאיזשהו שלווה. אוקיי. אז זה סוג של פריקה. זה פריקה. כן. תודה. אוקיי. אוקיי? אז אנחנו בעצם רוצים לפרוק מהגוף שלנו, מהגוף איזשהו מתח שמצטבר שאנחנו אפילו לא בהכרח מודעים אליו. הבנתי. כן. אוקיי. ויש פה ערבוב של כל מיני תורות, מזרח, מערב, כן, כן, כן. מדעי, לא מדעי, ונראה לי ששם אני הולך לאיבוד, ואת זה אני צריך לחבר לסיפור אחד. אז בעצם אתה כרגע הולך על קונספט של הערקה, וכרגע האובייקט הוא נסורת. נכון. הפרויקט זה תכנון של ספינת חלל רב-דורית, שתיקח 1,500 איש למסע של 250 שנה, מחוץ למערכת השמש, ומה שאני בוחן שם זה את ה-layout האדריכלי של של הספינה, עם דגש על סידור החללי מגורים, חללים לימינליים, שזה חללים בין חללים. זה בגדול. אז שאלה ראשונה, מה ייחשב כהצלחה? הצלחה מבחינתי זה להביא איזשהו קונספט שמסתמך על קונספטים אדריכליים קיימים מהעבר, ולנסות להוסיף שם עוד איזושהי שכבה משלי, כדי להפוך את זה למעניין ולתת איזשהו אינפוט משלי גם. שתיים, מה המגבלות הטכנולוגיות שאתה מכיר, ומה הצפי לפתרון? הסקופ שלי הוא ה-layout האדריכלי, אז אני לא מתעסק בבעיות כמו איזה סוג מנוע יש שם, או איך בדיוק יגדלו שם גידולים הידרופוניים. העיסוק יהיה בעיקר בצורות ונפחים כן, כן, כן. לבעיות טכניות שאתה כן מכיר. כן, כלומר, כל עוד זה בתחומים האלה של אדריכלות עיצוב, אז כן, ברגע שזה זולג לכימיה, פיזיקה, ביולוגיה, דברים כאלה, אז שם לא, שם אני לא נכנס. כתבתי מהו היעד. עכשיו אני אחדד קצת את השאלה, בסוף אתה מדבר על מסע של 250 שנה. כן. האם ברור שבסוף ה-250 החללית מסיימת את תפקידה, או שהיא יכולה להיות אינסופית? שאלה טובה. ברמת העיקרון, כל הקונספט של התכנון התחיל לא מספינות חלל, אלא ממושבות חלל. כלומר, יש הרבה מאמרים אקדמיים משנות ה-60 ואילך על איך היה נכון
לאכלס את האנושות מחוץ לכדור הארץ. ודיברו על כל מיני מבנים בחלל. ומה שאני בעצם עשיתי זה לקחתי את המבנים ואת כל התיאוריות האלה והלכתי עם זה עוד שלב. אמרתי, אוקיי, אז על סמך התיאוריות האלה, בואו נראה עכשיו איך לוקחים את זה ולא עושים מזה מושבת חלל למיליונים, אלא ספינת חלל ל-1,500 איש, שעם השנים יגדלו ל-4,500 איש. יפה. שאלה 6, כיצד נבחרים האנשים? או שאתה לא הולך להתעסק בזה? לא, זהו, זה תחום של סוציולוגיה, מהמם. שאמרתי שלשם אני לא נכנס, אבל מן הסתם, אם כמות האנשים היא מוגבלת, אז מן הסתם כן יהיה צריך לבחור את האנשים הנכונים לדבר הזה. אוקיי. זה מעניין, כאילו ההבנה היא מה הם מקצועות העתיד קצת. כן, כן, כאילו בוא, זה תחום שלם, רק זה. כלומר, הייתי יכול להתעסק כן, רק בזה. נכון. כן, זה נכון לדעתי על כל פיצול בפרויקט שלך. כן. אה, טוב, 6, מה הם מקורות המחקר שלך? אז מקורות המחקר זה מאמרים אקדמיים על חלל, על כל מהמם. המבני חלל האלה, מושבות חלל. אה, אה, מאמרים של אדריכלים, עבודות של אדריכלים, שיש הרבה מה ללמוד מהם, שלא הכרתי לפני. אה, ו... ושיחות שעשיתי גם עם אדריכלים, פגישות שעשיתי עם אדריכלים, אה, בעצם לנסות, הפרויקט הגדול היה לנסות להבין איך מתכננים עיר מצד אחד, בהיבט האדריכלי, פשוט היום, נכון להיום, איך מתכננים עיר אופטימלית. מהמם. כן. אז לקחת את זה ולהצליב את זה עם המאמרים האקדמיים של איך מושבת חלל צריכה להיות בנויה, ובעצם לחבר ביניהם. ועכשיו להגיד, אוקיי, אז עכשיו ניקח עיר ונתכנן אותה בחלל. רק עיר קטנה, שהיא על גבול העיירה או כפר. אז, אז היה בעיקר מאמרים ופרויקטים אדריכליים. אוקיי. 8, כמה סרטי מדע בדיוני השפיעו? באופן מדהים, סרטי מדע בדיוני הם תמיד מציגים ספינות חלל שהן לגמרי לא רלוונטיות לפרויקט, כי הם לרוב מתעלמים מכל האילוצים האמיתיים שצריכים להיות שם. כלומר, תמיד מה שהם עושים, הם מעצבים חיצונית, נותנים איזושהי צורה מגניבה, שהיא מהמם. שוב, היא גם לא רלוונטית, כי הרבה פעמים אתה רואה צורה אווירודינמית, או אתה רואה כנפיים, או אתה רואה כל מיני דברים, כן. שברור לך שלא צריך אותם בחלל. אה, ומצד שני, אתה רואה חללים פנימיים רגילים, כאילו אוניית קרוז, או כאילו מלון. יש דברים מהממים, כן? הם פשוט לא, הם לא נכונים. הם לא נכונים לא בעיצוב, לא באדריכלות, ולא בפיזיקה. 8, אילו משברים או מחסומים חווית במהלך המחקר? אה, גם שאלה טובה, זה ממש מהזמן האחרון, כלומר, ברגע שסיימתי בעצם בכל הסמסטר הראשון לעבור על כל התיאוריה ולקרוא וללמוד, ואז בעצם התיישבתי והתחלתי עכשיו לנסות ליישם את כל הדבר הזה, את כל הידע ואת כל התובנות, אז שמתי לב שזה ממש לא קל. כלומר, זה לא מה שחשבתי, שאני אתיישב ויתחיל זה ודברים ירוצו, ממש לא. לא רוצה. אני רוצה שיסתכלו על זה ואני אוכל להסביר בדיוק למה הגעתי למה שהגעתי. לא כי קמתי בבוקר וזה מה שהתחשק לי לעשות, אלא להראות את השכבות שעליהן בעצם בניתי את הדבר הזה, איך זה הגיע לכאן, וגם את מה שאני מוסיף, ולמה זה מעניין, ולמה זה מגניב, ולמה זה יפה. אז, אז המשבר הוא בזה שבעצם זה ממש לא קל. קצת שיטת העבודה במסלול, כאילו ההבנה הייתה שסמסטר ראשון
רק לומדים, כביכול לא מוציאים שום תוצרים של עיצוב, ואז אתה מגיע לסמסטר השני כבר עם כביכול כל הידע כבר אצלך? בגדול, הייתי יכול להתחיל אולי כבר ליישם בסמסטר הראשון, אבל לא הרגיש לי נכון, כי גם מבחינת הקורסים, מבחינת המטלות, זה לא התאים. וואלה. המטלות בסמסטר הראשון הם בעיניי יותר עודדו אותנו לקרוא וללמוד ולספוג ופחות לזרוק החוצה כל מיני דברים. אם הייתי מתחיל לעשות את זה בסמסטר הראשון או בהתחלה ממש, אני לא הייתי קרוב אפילו להגיע למה שעכשיו נגיד הגעתי אליו. כי מה שעכשיו הגעתי אליו הוא ממש מתבסס על דברים שלמדתי באדריכלות, שלא הכרתי לפני, וזה לא היה קורה, פשוט זה לא היה נראה ככה, אם לא הייתי עובר את כל התהליך לימוד הזה. יופי, מצוין. מביא לי להנחתה לשתי שאלות אחרונות. כן. 9. אילו חפצים מיותרים היית מעלה לטיסה? בגדול, זה לא כזה, כלומר, זה לא כמו מה היית לוקח איתך לאי בודד, כן, או מה לא היית נכון. לוקח. כי פה בגדול מתכננים איזשהו כלי רכב שהוא לא יהיה מינימליסטי, כלומר, אתה כן יהיה לך את המגורים שלך ולא תהיה מגבלת משקל, כמו שיש היום נגיד בתחנת חלל, כשמשגרים אותך מכדור הארץ, כלומר, זה מבנה שהולכים לבנות אותו בכלל בחלל, ולא הולכים לבנות אותו על כדור הארץ ואז להרים אותו, אז כל האופי של הדבר הזה הוא יותר כמו עיר קטנה, ולא כמו עכשיו איזה מעבורת חלל שכל קילו שאתה לוקח איתך נחשב. זה מבנה שהוא מתפתח, כלומר, אתה יכול נגיד להוסיף עכשיו עוד ועוד ועוד, אתה יכול נגיד מהמם. לבנות איזושהי כוורת, ואז אתה יכול נגיד מהאמצע להוציא קצת וליצור לעצמך חללים באמצע שהם יותר גדולים פתאום, כלומר, מבחינתי זה לב הפרויקט, לנסות ליצור איזושהי אבן לגו כזאתי, ש... מהמם. שתאפשר את הגידול הטבעי אחר כך בכוורת. סוג של כוורת שיודעת לבנות עצמה לבד. הצורה החיצונית היא בעצם היא לא סגורה, היא מתפתחת, גם הצורה החיצונית. לא, אז הצורה החיצונית חייבת להיות סגורה, כי אתה בעצם צריך לקלוא אטמוספירה. כלומר, אה, אבל כן, בתוך החלל הגדול הזה, הם יוכלו בפנים לבנות יותר או פחות, כלומר, או לבנות בצורות מסוימות, או הם יוכלו לשחק עם זה. שאלה 10. האם יש משהו מתוך הפרויקט שאתה רואה אחרי זה יישום שלו על כדור הארץ? כן, כי ברגע שאני אצליח לפצח את הדבר הזה, אם אני אצליח כמו שצריך, אז זה לגמרי נגיד סוג של, זה מתחבר לאיזשהו קונספט שיצאתי ממנו, של אדריכל בשם יונה פרידמן, שדיבר על לבנות אה, מבני מגורים בתוך מסבכים ענקיים, שהרבה פעמים אתה בונה אותם במקומות שאי אפשר לבנות רגיל. כלומר, אתה נגיד בונה את זה מעל צף, מעל Mhm. נהר, או מעל עיר, או זה בעצם מבנים שאתה בונה אותם באוויר, ומאפשר ככה בעצם להגדיל את השטחים של העיר. נגיד בערים שאין בהם מספיק שטחים, אז אתה יכול עכשיו לבנות כלפי מעלה את המבנים האלה, ולתת להם להתפתח כזה באוויר, אתה יודע, ללכת למעלה, ללכת הצידה. אז זה מצד אחד מתכתב עם כל העניין של מושבות של אנשים בחלל, ברגע שכבר אי אפשר לגור על כדור הארץ, אבל לא בחלל, אלא על כדור הארץ, במקומות שבהם באמת נגמרה האדמה או אין יותר איפה לבנות, ואז בעצם אתה יכול להתחיל לבנות סוג של ערים אנכיות כלפי מעלה, כמו שיש היום גורדי שחקים, שיש בתוכם כן, עירוב שימושים, וגורד שחקים אחד יכול להיות כמו עיר שלמה, אז נכון. פה אתה בעצם מאפשר סוג של עיר שלמה, רק לא סגורה בתוך חלונות, אלא בנויה במין גריד כזה, שהוא מלא מלא מפלסים, שחלק מהחללים בתוכו הם חללים סגורים של מגורים, והחללים הפתוחים הם כל מה שאתה רוצה. מגרשים, פארקים, שבילים, אתה בעצם יש לך שם הכל בין לבין אז
אז אם אפשר לעשות משהו עם הדבר הזה, זה זה. אני מדמיין את זה כבר בקטאר או בסעודיה או